טומי הולך להיות חברי לעכשיו. אוי, זה בלוק. נגנוב לו גם את הבוסט. נייס. נייס, שלך עוד אחד. נייס. אפס בוסט. אבל זה בסדר! לא מאמין. כי זה כנראה היה אובר. כן! לגמרי מכוון! פאק! אני left. מלא סקיל. לא היה מעניין. מלא, ראיתי אותך, ואני כזה לא. אני ברוסט, אני לוקח את זה. תראה מה הלך פה, אחי. רצית? רציתי. אחי, נראה לך אני אתן לעצמי להיות עם סקור טומי ולך לא? זה בושה לצ'אנל. אוי. איי. בסדר. אוי לא לא. טובי? אוי לא. אוי לא. טומי? אוי לא. בטעות, לא עשיתי לכיוון השני, אני כאילו סיבוב הפוך. אחי, אני לא חם, רגע התחלנו. לא חם, אתה לא יודע איפה השער שלנו. כן, אחי, אני מתבלבל. זה במשחק הקודם. טומי, נו פיר. אתה לא... אחי, הייתי תוך שאתה עולה לזה. אני גם, אז אמרתי, לא בא לי. מה? תשמע טומי, חייב לעשות הכל בשביל הקונטנט, you know what I'm saying? תראה, אתה מבין, אם לא הייתי נותן להם גול, אתה לא היית שם גול עכשיו, אתה מבין? אז זה הכל קלקולייטד, כאילו. אוי, מה אתה עושה שם בתחתית של הטבלה? יואו! אני בהלם, תראו אותו מדבר. תראה לוויוארס. מה פתאום? הוויוארס ידעו שזה פאקינג פוטושופ, אחי. אוי, איזה פס הבאתי להם, טומי. פס העונה. תראה לוויוארס. אוי! לא, תראה להם. לא, זהו, זה 4 נקודות. אני הולך ברחוב, אני רואה על הרצפה 4 נקודות, אחי, מה אתה מתרגש? אוי, הבאת לו פס יפה מאוד, השארת לו שם מול השאר. אני מכבד אותך. אני חייב את הקונטנט. חייב את ה... מה? איך זה לא? אחי, נתקעתי בו 10 פעמים עכשיו. איך זה לא? דמו, אני לא יודע. לא. אהבתי את הפייקים, טומי. אהבתי מאוד את הפייקים. זה עלה להם בגול, אתה מבין? זה הכל בזכות הפייק. תגיד, טוטו. איך שם בתחתית הטבלה? אני רגיל, אתה יודע. כך. אוי, אתה טומי, בום. לא. אוי. במפ. החטאתי את הבאמפ. אוי, אחי, כמעט נגעתי בכדור. סיכום חייו של טומי שאנחנו משחקים רוקט ליג. יואו, מה אמר לו? טומי אמצע? אני רחוק, טומי! הגעתי שם באוויר. תעלה לזה. טומי שלך, שער ריק, אני לא נוגע. איי! רפורטד. אשתי פרגית פה. אוי! דמו. 12 seconds later. אלקי אומרת, בעלה העיר אותה. היא לא מבינה את הגריינד, טומי. לא מבינה את הגריינד ש-it takes to be a successful YouTube channel, אחי, באמת. אני, הלך לאמצע? פופ. אחלה פליק. אוי, איזה פייק. טוב, טוט. טוב. מחבר אותך, אני עולה לזה. אוי, החטאתי, אתה עולה לזה.
לא. לא... אתה מגיע? לבפנים. הייתי על הכדור. מחפש אותך. אין, לא היה לי בוסט, לא יכולתי להתקרב עוד. תראה אותם חוגגים עלינו כאילו הם איזה זה משהו באסה. טובי. אחלה... סקור, יש לך שם. כן, הוא הגיע לפניי לכדור. בסדר, אתה יודע, קורה. כן? לא, בסדר. תכבד אותו. אוי, תומי, איפה הקומוניקיישן? לא יודע. אחי, איפה אתה? אני הייתי בטוח שאתה עוזב לי את זה. גבר. לא סתם יבגני גבר. דגל בקומוניקיישן. לך לכדור, אוקיי, שלי. כמה פעמים שמעתי את זה. מה? לך לכדור, אוקיי, שלי. דווקא. אוי, פה הכדור. לא, הכדור. טוב, אוי. כך. טוב. טובי. לא. אני אשמור עליו. לא! איי, איי! טוב! נפל. איי. קרוב. תגיד, שמעו את הנוד שלי עכשיו? לא. שיט. אוי. הקיר זה כזה מבלבל. כל האוריינטציה משתנה. אין לי בוסט! אוף, זה מושלם. לא, איזה פייקר אני. איזה מכירה, אני מפספס שער ריק. פה. לא, טומי, לא פספסת שער ריק, אתה פשוט חושב על חברים שלך ואתה רוצה לדאוג להם שהם יצאו טוב בערוץ יוטיוב שלהם. בטח שלך, תעלה לזה! או! מכבד אותך? ניסית להציל, יא מניאק? וואי, טודי, מכבד אותך, עלית לזה גבוה, אחי. אני מנסה, אמרת אני לא מפחד. איזה בימים, היית מציל את זה? וואי! מכבד אותך על הסחדה הטובי. יפה. הם לא ידעו מאיפה זה בא, לאן זה הולך. לאן זה הולך? טוב, עשינו את זה מספיק מעניין, טוב, צריכים לנצח עכשיו. זהו, no memes. לא, טובי, על הבאמפ, באמפ. חבר אותם. נייס. אני באתי לצד שני. אוי, פייק. נייס. וואי. לא. לא, רועי, לא, שום הכל. לא. טובי, הכל בשביל הקונטנט. לא, זה ייכנס להרשתה. שלי? בטח, אמצע? לא. מכבד אותך? תשמע, כך. אתה אשכרה השחקן הכי טוב פה, אחי. אתה אשכרה השחקן הכי טוב פה, אחי, באמת. תראה מה עשית להם. קלוד. אחי, השפלת אותו. השפלת לו את החיים. רימט שהם אומרים, לכו תבכו בבית, יותם טמבלים, תחרבן עליהם, טומי. פאקינג נובים.